שלום, שבו בנפשכם את הסיטואציה הבאה. אתם מגיעים הביתה, לאחר יום ארוך בעבודה, השעה 7:30 בערב. נכנסתם הביתה והטלפון מצלצל. על הסקב, סמנכ"ל התפעול שלכם, אומר שיש בעיה. הוא לא מוצא תיקיות שהכנסתם לשרת. אתה כמובן שולח אותו לאיש ה-IT. עוברת שעה, טלפון שוב מצלצל. הפעם על הקו הסמנכ"ל והיועצת המשפטית שאומרים לך, כדאי שתבוא, יש לנו בעיה. יש רגעים שזוכרים כל החיים. הרגע שבו מודיעים לך על משבר סייבר בחברה שלך, הוא אחד מהם. אני רמי תמם, עורך דין, ליטיגטור, מנהל משברי סייבר ומנהל תוכנית תואר שני במנהל עסקים בהתמחות סייבר בקריה האקדמית אונו. בתור מי שהשתתף בניהול משברי הסייבר הגדולים בישראל בשנתיים האחרונות, אני זוכר כל אחד ואחד מהמנהלים שליוויתי. והייתי רוצה לנצל את הדקות שלפנינו כדי לתת לכם, המנהלים והמנהלות, כללי עשה ואל תעשה במשבר סייבר. כלל, אל תעשה ראשון. אל תכחיש. הראיות לכך שאתה או את עוברים משבר סייבר הולכות ומצטברות. והתגובה הראשונה היא הכחשה. זה לא קורה לי. זו בעיה טכנולוגית. בטח יש לזה פתרון. טוב, אז דלף מידע, מה כבר יש לנו להסתיר? או נחכה ונראה. מחר נדע יותר ונבין מה יש לעשות עם בכלל. כל אלו משפטים שאמרו מנהלים לפניכם. יש להבין, השעות הראשונות של משבר הסייבר הן שעות זהב. בהן ניתן לצמצם את הנזק ולהכיל את המשבר ביתר קלות. שעות אלה הן השעות שבהן אפשר להציל את המידע שטרם הוצפן או הושחת, להודיע לממשקים השונים על הצורך בהגברת ההבטחה מצידם, ועוד ועוד. שלא ישלו אתכם, הנזק כבר קרה. השאלה היא האם לצמצם אותו והאם הארגון יצלח את המשבר. כלל אל תעשה שני. אל תאמר, אני יכול לעזור לעצמי. מרבית המנהלים חושבים שמשבר סייבר הוא בעיה טכנולוגית. הם צודקים, אבל לא לגמרי. המשבר הוא כמו אבן המוטלת לאגם. האדוות המשפטיות הן אלה שלבסוף מטביעות את הספינה. אנשי ארגון המסורים שלכם אינם מכירים את המטריה של ניהול משברי סייבר. זה המשבר הראשון שהם נתקלים בו. והתגובות יהיו בהתאם. כך לדוגמה, איש ה-IT שלכם יסביר לכם כל הזמן מדוע הוא עשה הכל כמו שצריך וינסה לגמד את האירוע. וזאת בדיוק ברגע בו אתם באמת חייבים אותו, כי הוא היחידי שמכיר את כל המערכת. חברת הביטוח לדוגמה תבקש לשלוח את אנשיה שלה כדי לתמוך בכם ברגע הזה, כאשר ברור שלכם ולחברת הביטוח אינטרס הפוך להגדרת האירוע כאירוע ביטוחי. ועוד דוגמאות. אתם לא יכולים לעזור לעצמכם. כלל עשה שלישי, שקיפות. משבר הסייבר לא נעצר בין כותלי הארגון אותו אתם מנהלים. לכל דואל יש כמה נמענים. לכל העברה כספית יש מי שמחכה לה בצד השני. המומחים מטעמכם חייבים לנהל את המשבר בשקיפות כלפי 4 מעגלים מיידיים. 1 לקוחות, 2 ספקים, 3 עובדים ו-4 הציבור. כל אלו מודעים או לא מודעים עדיין לאירוע, אבל כלפי כולם יש לקיים מערכת של אמון. אמון בכך שהנושא מטופל. אמון בכך שהמידע שהם יפקידו בידיכם מוגן ככל האפשר. ושאם לא, אתם עושים את הכל כדי להשיבו ותעדכנו אותם בכל מה שעליהם לעשות. ולעובדים אמון שיהיה להם מקום עבודה ביום שאחרי. חשוב להבין, מנהל המשבר איננו מחליף את המנהל, הוא לא מחליף אתכם. אבל הוא יושב לידכם ומנהל את המשבר איתכם. המנהל או המנהלת הם הדמות למול העובדים כל המעגלים הללו.
המנהל או המנהלת הם אלו שחתומים על דואל הדיווח ללקוחות, על העדכון לעובדים, וכן על הרגעת הספקים. כך שבכל שולחן ניהול משבר חייב להיות איש דוברות פנים. בנוסף, דרוש גם איש יח"צ מהמעלה הראשונה. הסיבה היא פשוטה. כאשר משבר סייבר הופך ציבורי, הוא עולה מדרגה. ולדוברות עצמה מטרות רבות. הרגעת משקיעים ובעלי מניות, מניעת ניסיונות השתלטות חיצוניים, ולעיתים גם כן זריעת דיסאינפורמציה פרואקטיבית למול התוקף. כל אלו חייבים להיות חלק מאסטרטגיה מתואמת של כל השולחן העגול המנהל את המשבר. לכל אלו יש תורות סדורות של דוברות פנים וחוץ, וביסוד כולן שקיפות. ישנן דוגמאות רבות של חברות שבחרו לגמד את האירוע, ולבסוף פורקו ונמכרו. וישנן דוגמאות אחרות, חלקן של חברות שאנו ניהלנו את המשבר בהן, שהשקיפות הצילה את החברה ותיחמה את הנזק. כלל רביעי, התנהגות למול רגולטורים. משבר הסייבר הוא אירוע בסביבה רוויית רגולציה. כלומר, מסביב למשבר הסייבר יהיו רגולטורים רבים. קחו לדוגמת הפרטיות. הרי אם לא התכוננתם כראוי, אינכם יודעים אילו נכסי מידע יש לכם. מה נעשה בהם ומה דלף מהם. לא פעם, אגב ניהול משבר סייבר, מסתבר שנכסי מידע רגישים, לדוגמה מאגר הלקוחות, שלא היה מחויב ברישום, הפכו להיות מרכז האירוע. לפעמים האירוע אף חורג מעצם דליפת המאגר. כך לדוגמה, ניהלנו משבר סייבר שהפך במהרה לאירוע הפרטיות הגדול שקרה אי פעם בישראל. שהיו מעורבים בו גורמים איראנים ששמו לעצמם לבצע מגה פיגוע פרטיות, וזה מונח שאני מניח שנשמע אותו יותר ויותר, מגה פיגוע פרטיות, שיפגע בישראל. באירוע הזה אתה עומד מצד אחד למול רשות הפרטיות ומערך הסייבר הלאומי, ומנגד למול אנשים רבים החרדים לפרטיהם שדלפו. וכל דיווח לרגולטור הופך מיד לראיה בתובנה ייצוגית כנגדך על ידי אותם אנשים. מאידך אתה חייב בדיווח. ולכן ההתנהלות המשפטית היא ייחודית, היא מאזנת והיא מקצועית מאוד, וביניכם לבין הרגולטור חייב לעמוד איש מקצוע. כלל חמישי, חיסיון. מי שנשאר עד עכשיו ולא נבהל, הבין כבר שמשבר סייבר הוא לא רק משבר טכנולוגי, הוא משבר משפטי. ולכן אמור להתנהל כמשבר משפטי. ככזה הוא חייב להתנהל תחת חיסיון עורך דין לקוח, לאפשר לכם להתבטא בחופשיות ולהעביר מידע ולקבל ביטויו בחוות דעת חסויה המועברת למשרד עורכי הדין המייצג אתכם בשגרה. כך תוכלו להתנהל בסביבה סטרילית. כך תוכלו לאבד את ההגנה המשפטית הטובה ביותר עבורכם כנושאי משרה ועבור הארגון אותו אתם מנהלים. כלל שישי, תדחקו אחרי המוטיבציה של התוקף. תוקפים רבים מנהלים מסע ומתן ופונים לנתקף ומציעים לו הצעות שונות. קניית המידע חזרה, קבלת מפתחות הצפנה לפתיחת קבצים נעולים, איום בהפצת מידע פרטי ועוד. המסע ומתן עם התוקף הוא ייחודי. אין תוקף אחד דומה לאחר. והחשוב ביותר הוא לדחקות אחרי המוטיבציה שבסיס ההתקפה. גם אם תוקף שמטרתו היא פיגוע תודעה ידרוש כסף, הרי אין בכך תועלת, והנזק לא יימנע אם תשלמו. מנגד, ישנם תוקפים המתנהלים כמו חברת סייבר לגיטימית. יש בהם אנשי טכנולוגיה, אנשי כספים ואפילו אנשי פרסום. פרנסתם של גופים אלו היא על התקפות הללו. לעתים, במקרים כאלו, יש אפשרות להידבר. הכל תולי במוטיבציה ובזהותו של התוקף. כלל שביעי, סמכו על האנשים שלכם. אל תטעו, מנהלי משברי הסייבר אינם מחליפים את אנשיכם. שכן, לאחר שאבק המשבר ישקע, אנשיכם הם אלו שימשיכו איתכם. אנשי הטכנולוגיה, התפעול, היועצים המשפטיים הפנימיים, המשרד החיצוני שמייעץ לכם, כל אלו ימשיכו בהליך השיקום. ולכן תסמכו עליהם. תשדרו להם שאתם איתם גם להמשך, כי אתם צריכים אותם כל כך עכשיו וגם אחר כך. כלל שמיני וכמעט אחרון.
תתכוננו, תתכוננו. כל מנהל או מנהלת שחוו משבר סייבר, היו שמחים להיכנס למכונת זמן ולחזור כמה שבועות לאחור. תתכוננו מראש. על כך, בהרצאה המצוינת של עורך דין בן אברהם, שנמצאת גם כן פה. כלל תשיעי ואחרון, זו רק התחלה. משבר סייבר איננו הסוף, ולפעמים התחלה טובה יותר. הכל תלוי בעיקר בכם. לא מעט ארגונים צלחו את המשבר. עובדה, על מרבית משברי הסייבר שניהלנו לא שמעתם כלל. יש לכך סיבה. מילה אחרונה עלינו. אנו בקריה האקדמית אונו מכשירים את מנהלי העתיד. במסלול התואר השני, בהתמחות, סייבר ופורנזיקס, במנהל עסקים, אנו מכשירים מנהלים היברידים, אשר מבינים ניהול, אבל גם מדברים את שפת הסייבר. המנהלים הללו ינהלו שגרת סייבר בארגונים, ידעו לנהל מומחים בצורה הטובה ביותר, כדי לצלוח את מרבית אתגרי הסייבר בשגרת היום-יום. ובמקרה קיצון, אנחנו פה.